בועז, היום נשחק במיינקראפט בעולם הסורווייבל. זה באמת קורה בסורווייבל אמיתי. רוצים לדעת משהו? זה מהיום והלאה סרטונים בערוץ שלי יהיו סרטונים מטורפים. ואל תזכרו לעשות סאב, לייק וללחוץ על הפעמון. תשמעו מילה קטנה. אם אתם רואים איזה יוטיובר קטן שהוא מנסה את כל הכי טוב אצלו לא מגיע יוצא, תמכו בו. כי אם היום הוא סתם יוטיובר ילד, אז הוא יהיה מיסטר ביס של מחר. לא כאילו באמת מיסטר ביס, אתם יודעים כאילו מה אני מתכוון, כאילו כנראה. מגב! מגב! אומייגאד! אני חייב להיכנס לבית שלי. יואו חבר'ס, אני אחכה עד שהגסם רגע, נכון, אפשר לסון בזמן גסם. הנה, אז לחבר'ס נהרוג אותם. היו אתה זומבי, אתה מתה. רגע, תפסיק. או פאק, יש כאן קריפר. איך אני ארוג את הקריפר? פאק. חבר'ס, ואתם יודעים מי יעשה את כל הבלגן הזה כאן? פאקינג אח שלי. כן, הוא גרוע כזה, הוא גרוע במיינקראפט. איך נהרוג את הקריפר? אז חבר'ס, אני חוזר לכם מתי שאני הורג את הפאקינג קריפר. אתם יודעים מה אני שונא בקריפר? ותמיד הוא מתפסס וזה לא נעים. איפה הוא? וואי, הוא קריפניטי סהור. קריפר, איפה אותנו? אין לי כוח לקריפר הזה, איפה הוא? לאן הוא היה כאן, טומטם הזה? טוב, פאק, אבל היה התרסי. הרנה, מה נעשה? טוב, אני חוזר לכם מתי שאני משיג אחת. אז חבר'ס, חזרתי, רק אני נמצא בעולם אחר, למה? כי זה העולם היותר טוב שילך, רוצים לדעת איך? כן, טובה. סתם. העולם האחר שהייתי בו הוא יותר טוב. וזה היה העולם הראשון שלי שהייתי בו טוב. זה עוד לא יום סורווייבל, זה רגע חביסון, אז אני כזה אחרי שאני מסיים. אבל אגב, תסתכלו איזה ספר מגניב והכנתי כאן. שמתי כאן איזה טלוויזיה, אני לא כמו טלוויזיה. ושמתי כזה ככה, פה זה הכיסא שלי, הקינג! כי אבל אני שמתי את העולם הזה ברו. תחכירו, אני תחום ברמות בעולם הזה. תחום. אוי פאק, אבל כמה אני אהיה כאן ויקרה. סתם. טוב, בואו נהיה חיסון, אני עושה פדיחות. יכניס. what the hell? ויז! זהו. בואו נשם.
יאס גו, הסרטון כבר פאקינג 5 דקות. ברו, 5 דקות זה קצת. עכשיו בואו נעוף ונראה מה נעשה היום. היום בעולם הזה נבנה בית. אגב, זה הסרטון הראשון שלי בעולם הזה. כן, הסרטון הראשון שלי. אגב, רוצים לדעת מה זה הריסות כאן? וניסיתי לבנות את ראייה. והריסות פה, רציתי לעשות כזה טורנדו, אבל במקום טורנדו עשה לי משהו גרוע. טוב, עכשיו אני חייב לעשות משהו, רוצים לדעת מה זה? יארגן את הבונקר הסודי שלי. פאק. אני הולך לבונקר הסודי שלי. פה יש לתקוע וסליחי של אבל... יופי, והנה אזור המיינינג שלי. אגב, אין טנקים, אז מה חייבים לקחת קודם? בואו ניקח קרפטינג טייבל ותנורים. יאללה. כבר כאן נשים את זה נראה רק סתום. זה מה? לא טוב, לא. הנה. פה יש סתום. אז בואו נחזור ויהיה סתום. hell yeah. זהו יחד, מתי שאני מסיים. hell yes. ואגב, הכל שאתם סביב עכשיו זה לא הכל האמיתי שלי בגלל שהיוטיוב והטיק טוק יש איזשהם באג מתי אתם שומעים את הכל שלי שזה יוצא קוי גופי, וגופי זה פיוזן שהיא מוזר ומשחיק, ופיוזן זה הסתייבות. כן, אז אם אתם חושבים שזה הקוי האמיתי שלי מה שאתם שומעים, אז כי אמרתי עכשיו אמיתי איתכם. תוך סבבה התכוונתי עכשיו באמת אני עושה קאט. עשיתי בטעות קאט באמצע שאמרתי את המילה טוב. אוקיי, עכשיו אני חייב גם פחם וברזי. למה? אני אסתמש בברזי, אז יופי, אני אעשה עוד פעם קאט. אגב, נכון המילה שאמרתי בתחילת הסרטון, אז שכחתי להוסיף המילה הזאת עוד משהו שהייתי חייב להוסיף. אז עכשיו אני אומר את זה. כמוכם למסי. גם אתם רוצים להיות מפורסמים, אז תתחילו מאיך עשיתם, ואז חבר'ה, זה באג, יודע ימה, אבל עוד משהו שאני רוצה להגיד על המילה שאמרתי בתחילת הסרטון, אז הנה, זה כמוכם. אתם יכולים להתחיל באיך זה בערב, ואז יבואו ממש טוב, זה מה שאני מנסה לעשות. אז כן, ואגב אני אחשוף גם את כל הדיימונדס כי זה מפריע. רוצים לדעת איפה אני אשים את כל הדיימונד? ביאבה הזאתי. ויאמה?
כי יש לי אספקה מאסי דיימונד, תכף אני אראה לכם אותה. אז עוד פעם, אני עושה קאט. טוב חבר'ה, חזרתי לכם, וכן, סיימתי. ויאמה זרקתי את כל הביוקים של הדיימונדס, היאבה, אז לא תסתכלו. הבנתם? עכשיו, זה נכון, מגניב. הנה. טוב, המשך הדברים אני אעשה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.